אני לא ממש יודעת למה אני עושה את זה, אבל לכל דבר יש סיבה. יש סיבה לזה שאת הזבל שלנו אוספים בשעה 4 לפנות בוקר. יש סיבה לזה שיונה מחליטה לתת דגימת צואה דווקא ביום שלבשת את המעיל מפריז. ויש סיבה לזה שבחור עמד בין הביצים מספר 2 לקטשופ אוסם נעז במבט. אני פשוט חייבת להיפטר מהבייבי דול הזה. חייבת. אבל יכול להיות שאין לזה סיבה. יש לזה משוואה אחת פשוטה. אני לא מאמינה שאני אומרת את זה, אבל תתמודדו. אני שופעת. ידע. למרות שידע זה לא תמיד סקסי, אתם מכירים את זה שאתם בדייט, ואז הפרטנר או הפרטנרית מציגים לכם כל מיני עובדות, כמו שאסור להעביר סכין מיד ליד, לדוגמה. כאילו, הלו, אם הייתי רוצה לדעת את סודותיהם של הסכינים, הייתי יוצאת עם הקצב שלי, אבל אין לי באמת קצב. גם ירקן אין לי. אני צריכה את הכל במקום אחד. ככה זה הכי טוב. אז בקיצור, אני אהיה כאן, לא כל לילה. But you all will have a piece of me. Because there is a lot to share. XOXO.